לא, שיר, אני גם זה וגם זה וגם זה וגם זה. יפה. עכשיו, איזה שאלה יכולה להוביל לתשובה, למידע שאומר אני מפעילה את הכל? איזה תשובה, איזה שאלה? שאלה פשוטה. האם אני מכילה את הכל? תראה, הבנתי שאני מכילה את הכל, ולכן אני גם משוגעת, גם טיפשה, גם רשאית, גם מרושעת, הכל. עכשיו, זה תוצאה של אני מכילה את הכל. עכשיו, איזה שאלה מובילה? שאלה פשוטה, איזה שאלה פשוטה מובילה לתשובה אני מכילה את הכל? האם אני מכילה את הכל? עכשיו, מה זאת אומרת האם אני מכילה את הכל? האם אני מכילה את הכל זה בעצם, תראי, יש אני מכילה את הכל. עכשיו, אם הבנתי שאני מכילה את הכל, אז אני גם זה וגם זה וגם זה וגם זה וגם זה, ואני מכילה, זאת האמת, אני מכילה את הכל. עכשיו, כשבאדם שואל האם אני מכיל את הכל, הוא לא יודע עדיין שהוא מכיל את הכל, הוא צריך לשאול את עצמו, מה, יכול להיות שאני פושע? יכול להיות שאני טיפש? יכול להיות שאני משוגע? יכול להיות שאני זה, יכול להיות שאני זה. זה מלחיץ אותו, הוא לא יכול לשאול כזאת שאלה. הוא אומר, מה זאת אומרת? אני לא, מה זאת אומרת? אני לא רוצה לחשוב על כזה דבר. עכשיו, אם בן אדם, אם בן אדם היה מוכן לשאול את השאלה, אולי אני, כל מה שאני חושב שאני, שגורם לי להרגיש טוב, דוגמה, בן אדם הולך ברחוב, הוא מרגיש טוב. למה אתה מרגיש טוב? הוא מספר, כמה בן אדם, אולי לא נכון. אולי כל מה שאתה חושב שזה טוב, זה בכלל רע. עכשיו, השאלה הזאת, לשאול אותה יעשה לא רע. כי הוא בעצם צריך להשתחרר מהאחיזה שלו שגורמת לו להרגיש טוב. זאת אומרת, יש דברים שגורם לו להרגיש טוב, ולכן הוא חושב שהמציאות, דוגמה, הוא חושב שהילדים שלו בריאים, ולכן טוב לו. עכשיו, אני אומר לו, תגיד לי, אולי הילדים שלך הם הכי חולים בעולם? הוא עושה, תגיד, למה לא? כי רק לחשוב על השאלה הזאת גורם לו להרגיש רע, כי זה מפרק לו את האחיזה שלו. אז מה קורה? אז הוא לא שואל את השאלה. אז הוא לא יכול לקבל את התשובה שהילדים שלהם גם הכי בריאים וגם הכי חולים. מצד מסוים הם הכי בריאים, מצד מסוים הם הכי חולים. אבל כדי לקבל את התשובה הזאת, הוא צריך להיות מסוגל לשאול את השאלה, האם באמת זה ככה או הפוך? אבל הבן אדם ש... עכשיו, מה קרה? הבן אדם הזה יכול להיות שהוא היה במפגש, ועוד מפגש, ועוד מפגש, אז פתאום הוא הבין שהילדים שלהם לא רק בריאים, הם גם חולים. עכשיו, מה שקורה לחלק גדול מהאנשים פה שמגיעים, הם מגיעים ובורחים. למה בורחים? בגלל שזה מאלץ אותם לחשוב על ההפך של מה שהם חושבים. זאת אומרת, הוא רוצה להאמין שהעולם הזה טוב, אז פתאום בא מישהו ואומר לו, תקשיב, אלוהים הזה הוא לא רק טוב כמו שאני אומר לך, הוא לא רק אהבה, הוא גם שנאה. עכשיו, זה מזעזע אותו, למה? כי הוא מאושר במרכאות, בגלל שהוא חושב, טוב, לפחות אלוהים טוב, לפחות יש אהבה, כל מיני סיפורים. אז פתאום, אחד הדברים הכי גרועים שאומרים, שכאילו שלא אוהבים במה שאני אומר, זה שאומרים לי, אנחנו בעד אהבה, ואני לא רוצה להיות כמוך, מה פתאום, וזה וזה. עכשיו הם מתכחשים, מתכחשים, כאילו שאלוהים כל היום מחייך לאנשים, כאילו כל היום היה מחייך, הם לא היו... כן, כן, אלוהים אומר, כן, אני רק אוהב אותך, מה אתה רוצה בוא ניתן לך? כאילו, כאילו זה, כאילו מחייך אליהם כל היום, כל כך טוב להם עד כדי כך שהם באו לפה. אבל באו לפה, למה באו לפה? כי אני אמר, כי אלוהים לא חייך אליהם. ואז אתה אומר לו, אתה יודע, אלוהים לא חייך אליך, אבל גם אל תצפה שהוא יחייך אליך, כי הוא רע. אז זה מלחיץ את הבן אדם. עכשיו, מה זאת אומרת? עכשיו, בסופו של דבר, הבן אדם ירגיש טוב רק כשהוא יהיה מסוגל להסתכל לאמת בעיניים, ולהגיד, האמת היא שהמציאות היא גם טובה, הכי טובה, וגם הכי רעה, וגם לא טובה ולא רעה. רק אז הוא יהיה בשקט. אבל כדי להגיד את זה, כדי להבין את זה, הוא צריך להיות מסוגל לשאול האם המציאות טובה, האם המציאות רעה, האם המציאות טובה או רעה. אבל הוא מפחד לשאול את זה, כי זה מערער אותו. ברמה הרגשית, הוא רועד מפחד. נגיד שבן אדם שהוא היה ילד, קראו לו אסונות.
ונגיד שגם עכשיו קוראים לו אסונות, אז איך הוא מתמודד? הוא אומר, לא, זה לטובה, זה לטובה, זה לזה. עכשיו, זאת אומרת שאם הוא, כדי לשאול, האם המציאות הזאת טובה, הוא צריך בעצם לחשוב אולי רעה. אבל הוא לא מסוגל, כי מה זאת אומרת? אם המציאות רעה, מה, כל כך הרבה סבלתי סתם? הוא לא מסוגל לחשוב על זה, זה משגע אותו. אז זה מלחיץ אותו. זה מלחיץ אותו, את מבינה? מה שאני מנסה לומר, זה שכל מידע, כל ידיעה, יש משהו שמוביל אליה, יש משהו שאת ההיפוך שלה, את המשלים שלה. זה כמו נגיד שאומרים לך תענה תשובות לשאלה במבחן, אז אומרים לך תענה תשובה מלאה, ואז אומרים לך מה זה תשובה מלאה, שמהתשובה אתה יכול להבין מה הייתה השאלה. זאת אומרת, כל דבר אתה יכול להביא אותו, מה הייתה השאלה, על איזה צורך הוא ענה, על איזה דבר. נגיד, אלוהים הוא גם רע. על איזה שאלה זה ענה? איזה שאלה יכולה להוביל לאינפורמציה הזאת? השאלה, האם אלוהים הוא גם רע? עכשיו, השאלה היא, עכשיו, אחרי שכבר הצלחת להבין שאלוהים גם רע, הבנתי כבר, אין לי שאלה, הבנתי שהוא גם רע. אפילו אני מרגיש יותר טוב, כי אני מצליח להכיל את המידע שהוא גם רע. אבל לפני שהבנתי שהוא גם רע, זאת אומרת שלא רציתי להכיר בכך שהוא גם רע. ואני צריך לשאול את עצמי, האם הוא גם רע? אולי הוא רק רע? אולי הוא רק רע? אבל אתה לא, אבל הבן אדם לא מסוגל לשאול את השאלה, כי השאלה גורמת לו להרגיש רע. הוא מפחד, הוא נאחז. הוא רע לו. למה רע לו? כולם מבין שאלוהים גם רע. ואז הוא משקר את עצמו, וחושב שאלוהים הוא רק טוב. עכשיו, ואז הוא מאמין שאם הוא יגיד שאלוהים הוא רק טוב, יהיה לו טוב, ואם הוא יגיד שאלוהים הוא גם רע, יהיה לו רע. אבל האמונה הזאת שלו כל כך חזקה, שהוא מפחד אפילו לשאול את השאלה, האם באמת אלוהים הוא רע, הוא רק טוב? האם באמת המציאות הזאת היא רק טובה? האם באמת זה ככה? אבל אני מפחד לשאול. מפחד, מה, האם אני חי סתם? האם אני סובל סתם? או את ההיפוך, האם אני אלוהים? מה, אני גורם את זה לעצמי? האם אני רוצה לסבול? לדוגמה, האם אתה רוצה לסבול? תשובה, גם, כן, אני רוצה את הסבל. מצד נוסף, לא, אני לא בוחר את הסבל. מצד נוסף, אין הבדל. אבל כדי להגיע לתשובה הזאת, אתה צריך לשאול, האם באמת להיות מסוגל לחשוב בכלל על האופציה שאתה חסר עונים, או להיות מסוגל לחשוב על האופציה שאתה אלוהים, או להיות מסוגל על האופציה שאין הבדל. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שכדי להיות מסוגל לשאול שאלה, אתה צריך להיות מסוגל להכיל רע, כי השאלה היא כאילו חוויה לא נעימה. קודם כל, לשאול שאלה זה לא נעים, כי אתה כאילו חווה, לא יודע, לא יודע, מה יהיה, מה יהיה, לא יודע. זה דבר ראשון. דבר שני, שאתה שואל שאלה, השאלה היא בעצם להטיל ספק במה שאתה יודע כבר. זאת אומרת, יש משהו שאתה יודע, ואתה עכשיו מטיל בו ספק. עכשיו, אם יש לבן אדם מחלה, אז הוא שואל מה התרופה, כי הוא לא רוצה את המחלה. אבל אם יש לו בעיה, והוא חושב שהוא מצא את הפתרון, הוא מפחד לשאול שאלה. כמו לדוגמה, בוא נגיד, ניקח את האנשים של היום שמפגינים. למה מפגינים? כי הם הסכימו לשאול שאלה, הם הסכימו להגיד, האם המצב שלנו טוב? למה הם לא שאלו את זה קודם? כי אמרו, אם אנחנו נשאל האם המצב שלנו טוב, נגיע להבנה שהוא לא מספיק טוב, ונשאר בלי תשובה. כי אין פתרון. לכן הם פחדו לשאול שאלה. הם פחדו לשאול, האם באמת המדינה צריכה להתנהל בצורה הזאת? הם פחדו לשאול את זה. כי הם ידעו שאם הם ישאלו את זה, הם יתקעו באומללות. כי נכון, המדינה לא אמורה להתנהל ככה, ואין לך פתרון. זאת אומרת, צריך אומץ להודות שיש לך בכלל בעיה. צריך אומץ גדול. עכשיו, מה גורם לך לאומץ הזה? או שאתה מספיק אמיץ, או שאתה מספיק סובל. כאילו, לפעמים נגיד ש... לדוגמה, נגיד שיש פה חומה, אש, לא חומה, אש, אבל דמיונית, לא אמיתית. למה שבן אדם נורמלי יקנה? ומאחורי החומה הזאת של האש, יש מאחורה אוצר.
כן, למה שבן אדם יעבור דרך החומה של האש? אז לא בגלל שהוא מספיק אמיץ, לא בגלל שהוא מספיק טיפש, או בגלל שיש פה זאבים. זהו. מסתבר רק עכשיו. אבל בכל מקרה, בסוף הוא עובר. הוא אומר, רגע, אבל זה בכלל לא, לא הייתה שאלה בכלל, אין פה שום שאלה. אבל צריך אומץ להיות מסוגל לשאול שאלה, להודות שיש לי בעיה. להיות מסוגל להודות שיש לך חסרונות. להודות. עכשיו. ומה שעוצר את הבן אדם להתקדם, זה שהוא לא מוכן להודות שיש לו חיסרון. עכשיו. אבל מי שלא יפחד לשאול את השאל, שלא יפחד לשאול, מי שלא יפחד לשאול, בסופו של דבר זה יביא אותו לשאלה הכי חזקה. יש שאלה אחת שהיא מעמידה בספק את קיומו של האדם עצמו. זו שאלה הכי מלחיצה. כאילו, על היש והם, זו שאלה מסוימת שאם אתה שואל אותה, אתה בכלל חושב שאתה הולך להיעלם, כאילו, מרוב עוצמת השאלה. ומי שמפחד לשאול שאלות, מי שמפחד להודות שיש לו בעיות, אז הוא נשאר לו בעיות. אבל מי שלא מפחד מהפחד, מה שנקרא, מי שמתרגל להגיד את האמת כפי מה שהיא, כפי מה שהיא, גם אם זה יגרום לך להרגיש רע, אתה אומר את האמת איך שהיא. לא משנה מה. גם אם אתה תסבול, אתה אומר את האמת. ואם אתה הולך עם האמת עד הסוף, בסופו של דבר, אתה תגיע לאמת הכי רעה.